אני שומע את זה, הוא מתעלף. כן. וואו. ליאור, שלא תעשי שטויות. אף אחד לא... תצאי בשקט אבל. איזה דבר מדהים. תגיד לניב שיעצור, תגיד לניב שיעצור. וואו, איזה יופי. פייק הוא רעב נראה לי. נראה לי הוא בונה עלינו. זהו, אתה פה, וואו, זה עוד יותר קר. אני רוצה לתת אותו בעל. כן. הוא חמוד, הוא כלב. תגיד להם שיעשה עוד דברים. רגע, זוז רגע. ניב, אל תתקרב, כי אתה תפריח אותו. למה לא להתקרב? כי אתה תפריח אותו. לא, הוא נראה את האור. הוא מהאור בשוק, הוא אומר. אני רק אעיר עליו ותצלמו, אתם מצלמים? אבו, הוא נהנה מכל רגע. איזה רגע? לא, זה הזוי שהוא לא בורח. זה הזוי לגמרי. תראה בשר מת. איפה, אני איבדתי אותו בעדשה. אבו, הוא טורף החיה הזאתי? בטח שהוא טורף, נו מה נראה לך? זה חד טרף. את לא תתקרבי אליו. הוא יטרוף אותי? ברור שהוא יטרוף אותך. יש פה מוד אחד שם? זה נדמה לי, אבא. נדמה לך. לא יסתיר. אמא, אבו מתקרב אליי. זה מה שנראה לי גם. איך אתה יודע, זה דווקא... איזה יופי. איזה יופי. זאת חיית טרף מאוד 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 חזקה. מאוד. היא הורגת אותך? כן. אל תתקרבו יותר מדי. למה? מה פעם? מה, אני יודע שהוא טורף נבלות. משהו הזוי. מדהים, פשוט מדהים. שמע, הוא לא רגיל. יואו, איזה יופי, אני תופס אותך. איזה יופי. הוא אוכל. מה, אוכל סלט? כן. איך הוא נהנה מכל רגע, אבא. אבל זה מפחיד, אם הוא פתאום יקפוץ אבא. אז בגלל זה אני אומר, אל תתקרבי, נו. אז אל תתקרב. לא סתם. איפה הוא? שם. זה חיה מדהימה, אבל לא לחץ לנו. לא מצינו אבא? לא משוגע? אבא, הוא מתקרב אלינו. אבא, נראה לי מתחיל לתקופה. אני חוזר לאוטו בית. אבא. אתה בא? לא. אני איתי, לא? תלכי לאוטו, מה את רוצה? כיתת. נראה לי הולך לצרוך בזה. טוב. הוא הולך עם הזנב למעלה. אז נציע לו אותך. אוי, איזה ילדים בכיינים אתם, זה משהו. אני לא בכיתי. סליחות.